خلاص بيت برشلونة شباب كانوا بريك تحلال هزيل بايدا بخاء على نادي أطوان. مدير عقب مسافين مقاشين بحلال ونيع من مقام بحلال لبيك على حلالين بمسكنو המדריכה שלנו הציגה לנו כל מיני בעיות של החלל, של החלל, ואנחנו ברגע ששמענו על הבעיה של אבן החלל, נזכרנו בסרטון שצפינו אותו בפייסבוק פעם, שהוא מדבר על חומר ששמו אולטרה אבן גאי, שהוא חומר דומה מלווה בכל מיני חומרים שונים לדבק על הקבוצה. המוצר עובד לעצמו לא צריך שום דבר להפעיל, אנחנו רק מכסים את החללית בו. הוא מונע את כל החומרים, כמו אבק, מים וחול, והוא דוחה את הקרינה העצמלה וסוגי מגנטית כמו מיס, וגם הוא מודד עם מצבי חלל הקשים, והוא מתמודד עם כל הטמפרטורות. בדינו שהחומר מתמודד עם כל המצבים הקשים בחלל, החומר שראינו בפייסבוק הוא סרטון, ואנחנו רק מצפים את החומר עוד פעם אולי על החללית, ומשלמים על החלל, עד שתגיע לירח ועד שתחזור, לא ידבק עליה, לא אבק, לא מכיר, ולא יחדור עליה אפילו קרינה עצמה.